טוב, מה המצב אנשים? הרבה זמן לא העליתי לכאן סרטון הסבר על ה-SMC, ולאחרונה אני חזרתי למסחר, סוף סוף. הרבה זמן רציתי לעשות את זה, פשוט התעסקתי עד עכשיו בעסק שלי, וברוך השם אני יכול כבר להתפנות לזה בחזרה. אז אני לאחרונה התחלתי כמה דברים שכבר אני אדבר עליהם בסרטון שאתם כבר תראו את הפנים שלי. כרגע אנחנו נדבר רגע על ניתוח, ותראו פשוט מה היה לנו כאן, אוקיי? אני מסתכל על הדולר ין, אנחנו רגע נלך לטיים פריים יותר גדול, נסתכל רגע ביומי, אנחנו יכולים לראות שאנחנו נמצאים במומנטום של ירידה, וסימנו לנו כאן את הסווינג לואו האחרון, את הנקודה האחרונה שבה המחיר בעצם יכול להגיע בשביל שאנחנו נוכל לקחת רווחים. נגיד להיכנס מכאן ולהגיע לפה. עכשיו, כשאני הגעתי ל4 שעות, אני מסתכל על זה שמן הסתם אנחנו נמצאים במומנטום ירידה, אפשר לראות את זה בבירור. יש לנו כל הזמן נמוך חדש. עכשיו, בשביל שאני אוכל להיכנס עכשיו לעסקה, אני צריך להבין מה הנקודה המעניינת הבאה. כשהסתכלתי ב4 שעות, אני רואה שפה יש לי supply zone, אוקיי? עם נר מאוד מיוחד, אוקיי? שמראה לנו שינוי כיוון. עכשיו, אוקיי, נלך רגע אחורה. דקה רגע. אוקיי. סבבה. אחרי שזינו את האזור המעניין ב4 שעות, אני יורד לשעתי. אני כן אומר שפה היה האזור שמעניין אותי, אבל בגלל שפה נשבר לנו כבר עוד פעם המבנה, וגם היה לנו פה supply מעניין, אז האזור הזה עניין אותי יותר, אוקיי? כמובן שאם המחיר פה מגיב בצורה שהוא חודר, הייתי מחפש איפשהו פה ירידה, יכול להיות שפשוט כל זה ליקווידיטי, אבל גם פה מצטבר לנו איזשהו משהו, אנחנו מסתכלים פה על השעתי. נראה רגע לרבע שעה, אפשר לראות שדווקא נוצר פה ליקווידיטי יפה. יש לנו כאן אימבלנס וסופליי זון, והאזור הזה מעניין אותי, אוקיי? בסופו של דבר המטרה היא פה למטה, ובואו נראה איך זה הולך. אנחנו ניתן לזה טיפה לרוץ, ואנחנו רוצים בעצם להגיב מתי שזה מגיע לסופליי שלנו. עכשיו, בגדול, אם הייתי פשוט עושה פקודה כזאת, אפילו עד לכאן, ישר הייתי פשוט נכנס לעסקה, אוקיי? אז בואו נאמר שיש כאלה שהם לא יחכו לאישור והם ייכנסו לעסקה מהנקודה הזאת, אנחנו נשים את זה פה. אבל אני לא הייתי נכנס כרגע עוד, אוקיי? אנחנו נראה רגע ל5 דקות. ואנחנו נתקדם לאט. אוקיי, פה אנחנו כבר מתחילים לראות שיש לנו איזושהי תגובה מה-supply zone. אוקיי? ואנחנו רוצים לראות בעצם איך זה יגיב. עכשיו, כשאנחנו יורדים גם לדקה, פה אני גם הסתכלתי, אנחנו בעצם שברנו פה את המבנה. אוקיי? יש לנו פה ירידה חדה, שברנו את המבנה, ויכול להיות שמכאן בעצם אני אוכל להיכנס ללמטה, כי אנחנו שברנו את זה בדקתי. האזור הזה עניין אותי, אני סימנתי אותו בצורה הזאת, משהו כזה. יכול להיות שגם עשיתי לו סטופ לוס קצת יותר גבוה, אבל אני חושב שזה היה משהו באזור, אוקיי? עשיתי שורט. ככה עשיתי טייק פרופיט. עכשיו, זה היה התכנון, אוקיי? אני לא נכנסתי לעסקה הזאת. אני חייב רק לציין שאני לא נכנסתי אליה. כן, ואתם יכולים לראות כנראה גם סימנתי את זה קצת יותר גדול, אבל זה לא כזה משנה כי אני לא נכנסתי לעסקה הזאת. זה ממש מכאן היה לנו תגובה מדהימה פשוט. רואים, זה ממש הקצה של הוויק, ואנחנו כבר עכשיו ממשיכים כאילו להתקדם למטה, ואני מחפש כבר נקודת כניסה חדשה.
אוקיי? רואים איזה תנועה הייתה לנו מהנקודה הזאת? אני פה כבר, בנקודה הזאת כבר, אני לא מאמין איך פספסתי את העסקה הזאת. האמת שאני חושב, כשאני מסתכל על זה עכשיו, אני הייתי עושה משהו כזה. זה משהו שנראה לי יותר מתאים לי, מאשר סטופ לוס כזה צמוד. זה נראה לי משהו יותר הגיוני שהייתי עושה. אוקיי? אז את זה אני פספסתי, ואת זה אני פספסתי, כי אני לא נכנסתי ישר, אני חיכיתי פשוט לתגובה. אז שני עסקאות פספסתי. עכשיו אני עדיין מנסה להיכנס לעסקה הזאת, כי אני באמת מאמין שזה יראה למטה, אני אעשה את הניתוח וזה נשמע לי הגיוני. ברבע שעה כאן אפשר לראות שעוד פעם יש לנו איזשהו אזור של supply שנוצר לנו, ועוד פעם יש לנו פה אימפולס, יש לנו תגובה חזקה מהאזור הזה, סימנתי את זה ככה. עוד פעם אנחנו נרד ל5 דקות, אנחנו נראה איך אנחנו ממוקמים. אני בדרך כלל הייתי רוצה שזה יהיה קצת באזור של האימבלנס וקצת מעבר לוויקים האחרונים. יש כאלה שרוצים לעשות את זה ממש מדויק, נגיד כזה, או האחד לפני והאחד אחריו, אבל אני מעדיף כבר את הבטוח, כי אני גם רוצה להיכנס לעסקה וגם אני בו זמנית רוצה שזה לא יוציא אותי. אוקיי? אז הסתכלתי על הסופליי הזה, עוד פעם באתי לעשות שורט. לא נכנסתי לעסקה הזאת גם, אני לא זוכר בדיוק למה, אני חושב שפשוט לא הייתי זמין. וגם זה היה פשוט מדהים, 1-5, יחס של 1-5, יכלתי פשוט להיכנס לכאן וזהו. עכשיו, היה לנו פה יחס של 1-6, פה יש לנו יחס של 1-5 אבל הוא מגיע ממש נמוך, כי הסטופ שלנו ממש גבוה. פה יש לנו יחס של 1-5, ופה אני כבר מתחיל לאבד את זה. אני איבדתי 3 עסקאות אחד אחרי השני ואני ידעתי שזה הולך לקרות. מה שכן זה היה מנחם שאני עובד נכון, אני עושה את הניתוח שלי כמו שצריך, אמנם אני מפחד להיכנס לעסקאות, אבל אני עושה את זה כמו שצריך. אני אחרי זה לא הצלחתי להיכנס שם לעסקאות, אני גם לא חיפשתי יותר מדי. נגיד פה היה לנו איזשהו שיעור של לקיחת ליקווידיטי, בעצם זה כיוון לסופליי שנמצא כאן. לקחת ליקווידיטי. וגם זה המשיך לרדת ללמטה. עכשיו, בסוף זה הגיע לטייק פרופיט. אז אם הייתי שם $100 בכל אחד מהעסקאות האלה, פה הייתי עושה 100 כפול 5.45 ועוד 100 כפול 6.13 ועוד 100 כפול 5.54. בוא נאמר שכל זה שבוע של $1,500 לפחות. כאילו, אני אומר את זה לא פחות, לפחות לא פחות מ$1,500. שאני פספסתי אותם, לצערי. אבל אני לא עליתי כאן לסרטון חדש מזה הרבה זמן, מבלי להראות איזושהי עסקה טובה. אז אנחנו נלך לדולר ין, לא דולר ין, פאונד ין. כן. אנחנו נלך לפאונד ין ואני אראה לכם מה קרה כאן. זה היה פשוט מושלם. מסתכל בטיים פריים של רגע, אני לכם קצת רקע. אנחנו מסתכלים שאנחנו במומנטום ירידה באוברול. אם אנחנו נסתכל רגע על היומי, רואים, אנחנו ממשיכים לשבור ללמטה. יש לנו עדיין קצת לרדת ללמטה אם אנחנו נמשיך לעלות. אוקיי, אז האזור הזה היה מעניין. רציתי לעשות שורט מהנקודה הזאת לכאן. אני רואה שפה יש לי הרבה מאוד ליקווידיטי, שאני אוהב את זה מאוד. והיה לנו פה את הסופליי. עכשיו, אותו דבר, יכלתי לעשות פשוט עסקה של לימיט בצורה הזאתי, שם את זה ככה עם טייק פרופיט פה, וזה הכל. אני לא עשיתי את זה, כי יש לי קצת טראומה לפעמים מהעסקאות האלה, אני מעדיף להיות קצת יותר ממוקד, אבל פה, כשהגענו לחלק הזה, אני כבר הייתי זמין. ואני רציתי שזה קודם כל יעבור את ה-I האחרון, וגם שזה יתפוס לי מה-imbalance.
בדיוק כאן, זה היה העסקה, אני לא נגעתי בזה, אתם ראיתם בכוונה, אני לא מחקתי. זה היה כאן, לא היה אפילו סופליי מסוים, כאילו בתכלס אנשים יכולים לסמן את הסופליי הזה, אבל אני רציתי שזה יהיה כל האזור, כי אנחנו על 5 דקות, ואני יודע שזה הולך לרדת, אני יודע. בגלל הניתוח ובגלל כל מה שקרה לפני. פה יש ליקווידיטי מטורף, גם פה נלקח ליקווידיטי ואנחנו הגענו לסופליי זון חזק, אז ציפיתי שזה ירד, ואתם יכולים לראות פשוט, תראו איזה יופי. בדיוק איפה שעשיתי, אולי כמה פיפסים מעל. בואו נתחשב גם בספרד. אם לא הייתי עושה את זה שם, כנראה לא הייתי נכנס לעסקה. תן לזה רגע לרוץ. פה, בנקודה הזאתי, הייתה לי איזושהי התלבטות. אני ציפיתי שהמחיר יעלה ואז ימשיך לרדת למטה, אז לא ידעתי אם לסגור את העסקה או להשאיר אותה ולהיכנס לפוזיציה חדשה. אבל השעה כבר הייתה מאוחרת, אתם רואים זה ממש אמצע הלילה. אמרתי אני פשוט אשאיר את זה ככה, וקמתי בבוקר וזה לקח את הטייק פרופיט. העסקה הזאת האמת הייתה במבחן לייב של FTMO, שעשיתי בו קרוב ל$1,300. שזה סכום הכי גבוה שעשיתי במסחר, זה נשמע שאני לא מתלהב, אבל אני מאוד מאוד התלהבתי, והעסקה הזאת הייתה מאוד סקסית, ואני מקווה שנראה גם עוד כאלה. ולגבי החשבון לייב הזה אני כבר אדבר איתכם, ואנחנו בכללי צריכים עוד להשלים קצת פערים, מה שקרה בשנה האחרונה, ולאן אנחנו מתכוונים ללכת. אז ככה רציתי לוודא איתכם שאני לא הולך לשום מקום, שאני כאן בשביל הלונגרן, וגם אם היה לנו הפסקה לא קצרה, עדיין אפשר לעשות עסקה מדהימה כזאתי, כן, האמת שהייתה מטורפת, הייתי בעננים, וזה הכל. אני מקווה שאהבתם את ההסבר ואת הניתוח, אני מקווה שאתם מצליחים ככה להוציא עסקאות בעצמכם. בסדר, אז זה הכל. אני מקווה שנהנתם, מקווה שהחכמתם, וזה נותן לכם מוטיבציה להמשיך במה שאתם עושים, כי הנה, עברה שנה, חזרתי למסחר. אמנם זה לא בא משום מקום, אני כן מתרגל בתוכנה של בקטסטינג, שגם עליה אנחנו כבר נדבר בהמשך, ורואים שיש כאן שיפור. בואו נראה לאן זה יוביל. אז תודה שצפיתם, ותעשו כסף.